מצב חירום, אני חוזר, זה לא תרגיל, זהו מצב חירום. אנחנו יוצאים למלחמה, בעוד מספר דקות יגיע מסוק שיתח אותנו לשתי הקרב. קדימה, להסתדר. בוקובסקי, יש לך 3 שניות להצטרף למחלקה, קדימה. קדימה, קדימה, להסתדר. בוקובסקי, יש לך 3 שניות, אני אשוף לך כדור בתחת, לעמוד. אנחנו חזקים, אנחנו מסוכנים, ואנחנו נצליח במשימה, עמדו ישר. צועדים בגשם האפור, האפופים ניחוח רעל מול פני אומה גובעת, אל מול מקסם אורות כוזבים, שקר מלומד שומעים, והוזים חרש ניגון כמה אני גאה בך היום, בן. חיכינו הרבה זמן ליום הזה, בן. תהיה גבר, ואל תבייש את המשפחה. אני אוהבת אותך. תשלח לי נשיקה. חרש, זורק שם נהר הנצח, וכל רזי מחר זורמים בו. חיי נמצא. Ooh.
לשמש יד, לשמש יד.